אני נזכר בדאגה לפצועי הקרב שזרמו לבית החולים במרכז ירושלים, ואת אמי רחל עליה שלום מנהלת את בית החולים וניגשת מיד לשאול לשלומם. אני נזכר באבל הלוחמי האצ"ל העיקריים שנפלו במהלך הקרב. ואני נזכר לצערי שגם לאחר שתם מאבקם להקמתה של המדינה, לא תם המאבק על הזיכרון. במשך שנים רבות לא התייחסו לחללי האצ"ל כחללים של המדינה, והם נעדרו גם מתפילת יזכור. הוקרת תרומתם האדירה לא הייתה באותם ימים מובנת מאליה. יקיריי, תלמידות ותלמידים, מורות ומורים, לוחמי האצ"ל והדור שבא לאחריו, אני מגיע לכאן מדי שנה כדי לחלוק כבוד לנופלים, אך האזכרות אינן העיקר. הזיכרון צריך לחיות, לחיות בליבנו, במעשינו, במסירותנו למדינה ולעם בישראל. תלמידים יקרים, תלמידי אורט מינקוף, כל שנה אתם מתאמצים לקיים את הטקס הזה. אתם, הדור הצעיר, מאפשרים לנו לשלב בין הזיכרון לציפייה. בזכותכם אנחנו רואים את העבר דרך משקפי העתיד, שאתם חלק ממנו, וחלק ממכם יהיו גם מנהיגים בעתיד, אולי אחד מכם נשיא המדינה. ביום הזה אני רוצה לפנות אליכם ודרככם לכלל בני הנוער. אנחנו זקוקים לכם. אנחנו זקוקים למסירות שלכם. אנחנו זקוקים לכך שתאמצו לכם אידיאלים, ולנכונות שלכם תמיד לתרום. קחו חלק, התגייסו, תרמו, השפיעו. כן, גם ילדים בני 17 יכולים לשנות את העולם. יהי זכרם של חללי האצ"ל וחללי מערכות ישראל כולם, מההגנה, מהלח"י, וכולנו יחד מצבא ההגנה לישראל, יהיה זכרם ברוך ותהיה מורשתם, מורשת נצח, חקוקה בליבנו לעד.